קלצ'ניקוב ירה בו, פצע אותו ומצבו אנוש. כוחות צה"ל ממשיכים בפעילות אינטנסיבית סביב העיר ג'נין. עד היום מעצר פעילים של הג'יהאד האסלאמי במחנה הפליטים של העיר, לעתים זה התפתח לקרבות יריות של ממש. אבל הכניסה היום של צה"ל דווקא פגעה במי שלא מעורב בלחימה. אחמד אל-חטיב נפצע אנושות מכדור של חייל צה"ל במהלך העימותים ופונה במהירות לבית החולים רמב"ם בחיפה. בישראל אומרים שהסיבה שהילד נורא היא כי החזיק רובה פלסטיק שדומה לגמרי לדבר האמיתי. הייתי בדרגת סגן. עכשיו הייתי מפקד צוות הכי ותיק בדרגה באותו זמן, שעבדנו הרבה באזור ג'נין. אנחנו היינו אמורים לבצע את אותה פעילות הזו יחד עם יחידה נוספת, כאשר הפעילות עצמה היא מעצר של מבוקש, בכיר. סגרנו את הרחוב שבו התבצע המעצר, לתת להם כמה שטח שיותר סטרילי, אפשר לקרוא לזה ככה, על העבודה עצמה. הנקודה בכוח שלי התמקם, הייתה בין 120 ל-150 מטר מצומת שנקראת כיכר הסוס. הוראות הפתיחה באש היו כאלה שכל חמוש שאותו מזהים רשאים לבצע לעברו ירי על מנת להרוג. מדווחים לי הקלעים מאחורה שמזהים חמושים שחוצים את הצומת, את כיכר הסוס. ואז אני שומע אותו אומר, נפל, הוא נפל.